אז מה הקשר בין פיגוע טרור רצחני שקרה בתאריך הזה לפני 14 שנה בדיוק לבין השבעת הכנסת בשבוע שעבר? בכ"ח חשוון תשס"ט, נובמבר 2008, מתרחשים שרשרת של פיגועי טרור במומבאי שבהודו, כשאחד מהיעדים הוא הבניין הזה, בית חב"ד במומבאי. עדיין, עשרות בני ערובה בשעה הזאת. זה בזהירות הראויה, רב גבריאל הולצברג ואשתו רבקה וילדם הקטן בן שנתיים, שכולם גרים בבית חב"ד, משפחת הולצברג, נהדרים. חוליית מחבלים שפרצה לבית חב"ד שעתה שם במשך כמעט 3 ימים, והדיווחים היו שמחזיקים בשליחי חב"ד, הרב גבריאל ורבקה הולצברג, ובעוד 4 יהודים שהיו באותו זמן בבית חב"ד כבני ערובה. אני זוכר איך במשך 3 ימים, העיניים שלנו ועיני כל העולם היו נוסעות אל הבניין הזה, עוקבים אחרי כל תנועה, כדי לראות אולי יצליחו להוציא את היהודים השוהים שם בחיים. אבל בתוך כל התופת והזוועה הזו, קרה משהו מדהים. לפני זמן קצר יצאו משם 2 עובדי משק עם תינוקם של הרב הולצברג ורעייתו. מטפלת ואיש משק או אשת משק יחד עם ילדם הקטן של בני הזוג הולצברג יוצאים מהבית בחיים על רגליהם. נס של ממש, בצורה שלא ברורה לנו עד היום, סנדרה, מטפלת ההודית, שומעת את בנם של השליחים, מוישי, הקטן, בן השנתיים, בוכה, היא מגלה אותו בקומה השנייה, כשהוא בכלל אמור להיות בקומה החמישית. לא ברור איך הוא הגיע לשם, היא לא חושבת פעמיים, לוקחת אותו בשתי ידיים, ויוצאת החוצה אל עבר כוחות ההצלה שמחכים בחוץ, כשהם בריאים ושלמים. הרבה הצער, לאחר כמעט 3 ימים, הקומנדו ההודי פורץ לבית חב"ד, ומגלה שם את השליחים, הרב גבריאל ורבקה הולצברג, ואת 4 היהודים הנוספים שהיו שם, כשכולם נרצחו. אי אפשר לשכוח את הצרחות ואת הבכי של מוישי הקטן מן השנתיים, שהוא מחפש את הוריו לאחר מכן, וצועק, אמא, אמא. מוישי בן השנתיים עובר לגור עם סבי וסבתו כאן בארץ, אבל הוא לא גדל כילד רגיל, הוא גדל כשליח עם משימת חיים להמשיך את השליחות המיוחדת שהוריו עשו, בדיוק כמו שהם היו שליחים מיוחדים ופעלו באהבת ישראל ובמסירות נפש של ממש בשביל כל יהודי, לא היו להם חיים אישיים משלהם, כך הוא לקח על עצמו משימת חיים, להיות שליח ולהפיץ אור לכל הסביבה. אבא ואמא היקרים, תתמכו ביחד איתי ושתמיד תמשיכו ללוות אותי. אוהב אתכם בכל ליבי. והנה הוא כאן בשבוע שעבר כבר בחור מן 16 מקדש שם שמיים בהשבעת הכנסת. שיר המעלות לדוד, כאן בית אדוני אלוהינו, אבקשה טוב לך.